בוקר טוב לכולם, ברוכות הבאות וברוכים הבאים לוובינר של המועצה לקידום נשים במדע וטכנולוגיה בשותפות עם רשות החדשנות, העוסק בנושא מדוע רק מיעוט נשים הם יזמות טכנולוגיות ומה ניתן לעשות כדי לשנות זאת. בחלק הראשון נציג שני מחקרים עדכניים הממחישים את הבעיה, ובחלק השני נשמע אסטרטגיות ודרכי פעולה שננקטות היום בארץ ובעולם. החלק הראשון של הוובינר יהיה בעברית והחלק השני באנגלית. שמי דוקטור מיכל סלע, ואני משמשת כראשת ועדת התעשייה במועצה לקידום נשים במדע וטכנולוגיה, אני אנחה היום את האירוע. אבל נתחיל בברכות. אני שמחה להזמין את דוקטור שרון רשי אלקלס, יורית המועצה לקידום נשים במדע וטכנולוגיה, לשאת דברי ברכה. הייתי במיוט, סורי, בוקר טוב לכולם, אני ממש מתרגשת להיות כאן היום ותודה לכל מי שהצטרף. אז אני שמחה לפתוח את הוובינר היום שיעסוק בנושא הכאוב הזה של מיעוט נשים יזמיות טכנולוגיות וינסה להגיע מזוויות קצת שונות לצעדים שאנחנו חושבים שניתן לנקוט לטובת התמודדות עם הבעיה. אז שמי דוקטור שרון רשי אלקלס ואני היורית של המועצה לקידום נשים במדע וטכנולוגיה שפועלת ליד משרד המדע, החדשנות והטכנולוגיה. המועצה שלנו הוקמה לפני 20 שנה בהחלטת ממשלה, והייתה בעצם הגוף הראשון, הגוף הממלכתי הראשון, שפעל בישראל באופן מאורגן וכולל, לטובת קידום נשים במדע וטכנולוגיה. באותה תקופה לישראל לא הייתה מדיניות מוגדרת בנושא הזה של קידום שוויון מגדרי במדע, וקורה בוודאי שללא תמיכה בינלאומית כל זה לא היה קורה, אבל נראה שהיה לנו איזשהו אלמנט של מזל, כי מתוקף היותנו חלק מתוכנית המו"פ האירופאית, כאשר הייחוד הצעיר על מדיניות שכוללת שילוב פעולות להגדלת ייצוג נשים בתחומים האלה, לא נותר לישראל אלא לקבל על עצמת המדיניות הזו ולהקים את המועצה. ומאז הקמתה, המועצה פועלת ללא חת לקידום נשים בתחום, תוך התמקדות בשלושה ורטיקלים, חינוך, אקדמיה ותעשייה עתירת ידע, כאשר בכל אחד מהם העבודה נעשית על ידי ועדה שמורכבת ממתנדבות, הרבה מתנדבות, מעט מתנדבים, והן מגיעות עם ידע וניסיון ומומחיות בתחומים האלה שהם התנדבו אליהן, ולכולנו יש שאיפה אחת משותפת, לתרום להגדלת הייצוג של נשים בעמדות ניהול בחירות, גם בצבא, גם באקדמיה וגם בתעשייה עתירת ידע שמבחינתנו כוללת את מקצועות ההייטק המסורתיים ואת עולמות הרפואה והביוטק. אז למה אנחנו פה הבוקר? כי כולנו מכירים ומכירות את העובדות הבאות. תעשייה עתירת ידע נשענת על חדשנות טכנולוגית. חדשנות טכנולוגית מגיעה בראש ובראשונה מיזמים טכנולוגיים שפותחים סטארט-אפים טכנולוגיים, מגייסים כסף ומפתחים מוצרים חדשניים שמשנים תרגלי הצריכה בעולם. אבל לצערנו, כולנו יודעים שאחוז הנשים מבין כלל היזמים הטכנולוגיים הוא מאוד נמוך, ולא רק זאת, אנחנו גם מודעים לסטטיסטיקה העגומה, שעל פי המעט מאוד יזמיות טכנולוגיות שפותחות מיזמים טכנולוגיים, משמשות כ-CEO, כ-CTO בסטארט-אפים הללו, וזוכות למענקי תמיכה או מצליחות בהמשך לגייס מימון משוק ההון או לעשות אקזיט. אז המועצה החליטה להיכנס לזירה ולנסות לשנות. וכמו בכל שאר הנושאים שאנחנו מעורבות, המטרה שלנו היא לא להחליף את הגופים הנהדרים שפועלים בשטח, כמו רשות החדשנות, השותפה המדהימה שלנו לאירוע הזה, קהילות הנשים היזמיות שהוקמו לטובת קידום יזמות טכנולוגיות ועוד. לא, המטרה שלנו היא להכניס את כולם תחת מטריית חשיבה אחת, ולמצוא לנסות יחד דרכים חדשות שהמדינה יכולה להתמודד עם הנושא. כי הבעיה היא לא בעיה מגדרית שפתרון שלה ייתן לנשים יתרונות, הבעיה היא בעיה עולמית שהפתרון שלה יוביל את העולם להיות מאוזן יותר, עשיר יותר ומותאם יותר לצרכים של כולנו. אז אני מאחלת לכולנו שעה של הנאה ולמידה, וכולי תקווה שהוובינר היום יהיה יריית פתיחה למהלכים חשובים שיקודמו בתחום. ורגע לפני שאני מסיימת, אני מבקשת להודות לרשות החדשנות שעזרה לנו לקיים את האירוע, למשרד המדע שתומך בפעולות שלנו, וכל הדוברים והדוברות המכובדים שהסכימו לתרום מזמנם ומנסיונם. ואת התודות לכל אלה שעזרו לארגן את האירוע ובלעדיהם הוא לא היה מתקיים, אשאיר לסוף, כי אני בטוחה שאחרי שעה מעניינת, תרצו לדעת מי עזרה לארגן את כל הטוב הזה. מיכל, חזרה אלייך. אז אני שמחה ונרגשת להזמין את דוקטור גיא לורן, סגנית המדען הראשי של משרד החדשנות, המדע והטכנולוגיה, לשאת דברי ברכה. אוקיי, נעים מאוד לכולם. אני כמובן שמחה לפתוח ולברך בוובינר החשוב הזה. אני כן אציין קצת עליי שאני מגיעה, צרפתי לאחרונה למשרד, והגעתי מהרבה שנים, כמעט שלושה עשורים, במו"פ, בתעשייה ובתחום שוק ההון,
ויכולתי לראות ביום יום את הפערים הכל כך בולטים בשטח. לכן הנושא הוא מאוד חשוב ואני שמחה על הוובינר הזה. משרד החדשנות המדע והטכנולוגיה אמון בעצם על פיתוח המחקר היישומי באקדמיה ובמכוני המחקר בתחומי עדיפות לאומית ועל פיתוח קשרי מחקר עם מדינות העולם. בנוסף המשרד מפתח יוזמות בתחום המדע והקהילה לעידוד השתלבות הפריפריה במדע וטכנולוגיה. גם סוכנות החלל היא מרכיב משמעותי בפעילות המשרד והיא פועלת לקידום פעילות בתחום החלל בארץ ובקשרים הבינלאומיים. יחד עם הצטרפות רשות החדשנות למשרד כרשות סטטוטורית נפרדת, ניתן לומר שחלק מהותי מקידום החדשנות, המדע והטכנולוגיות העתידיות במדינת ישראל מרוכזות היום במשרד. וכאן נמצאת גם ההזדמנות לפתח תוכניות לאומיות להגברת השותפות של נשים בכל תחומי העשייה המדעית והטכנולוגית באקדמיה והתעשייה היזמית ומתקדמת. משרד המדע רואה בנושא של קידום נשים במקצועות ה-STEM, Science, Technology, Engineering and Mathematics, השקעה בעתיד המדינה, ולפיכך גאה כי המועצה לקידום נשים במדע וטכנולוגיה פועלת לידו, ושמח כי ניתנת לו אפשרות והיכולת לתמוך בפעילות החשובה של המועצה, הפועלת לקידום השגת שוויון מגדרי בתחומי המדע והטכנולוגיה, תוך עתירה מתמדת להגדלת ייצוג הנשים בתפקידים בכירים הקשורים לעולמות תוכן אלו. הוובינר הנוכחי נוגע בממשק שבין שני נושאים חשובים אותם מבקש המשרד לקדם, חדשנות ויזמות טכנולוגית. וחלקן היחסי של נשים יזמיות, כפי שכבר הזכרנו, טכנולוגיות בעולם המרתק הזה, שמאפשר מציאת ויצירת פתרונות חדשניים לצרכים קיימים או חדשים, תוך פנייה למגוון רחב של קהלים. ידוע לכולנו כי מדינת ישראל היא בין המדינות המובילות על פי מדדים רבים בחדשנות ובהקמת סטארט-אפים, לא בכדי אנו נקראים סטארט-אפ ניישן. אולם לא ניתן להתעלם מהפער המגדרי ביזמות נשים בתחומים האלו, כפי שאמרנו. שיעור הנשים המקימות עסקים בתחומי הטכנולוגיה נמוך באופן משמעותי ביחס לגברים. בנוסף, מחקרים ודוחות שיצאו בשנים האחרונות מלמדים כי לנשים המצויות בתחום קשה, לעתים קרובות גם לגייס כספים, כספי המשך ולפעול להקמת חברות. לפער המגדרי משמעות רבה בהתייחסות לשאיפות של מדינת ישראל להוביל ביזמות טכנולוגית, ואנו במשרד החדשנות, המדע והטכנולוגיה מוצאים חשיבות רבה בצמצום הפער מתוך מתן הדעת הדרכים בהן ניתן לעודד נשים למקצועות התעשייה המתקדמת, ההייטק והיזמות הטכנולוגית. אני סמוכה ובטוחה שוובינר זה יפתח את הדרך לחשיבה יצירתית ומועילה בנושא ותעלה לו תובנות מהן ניתן יהיה ללמוד כיצד ניתן להאיץ ולתמוך בשילובן של יותר נשים ביזמות טכנולוגית בישראל. אני מאחלת לכולנו וובינר מעניין ומוצלח. תודה רבה. גאיה, תודה רבה ובהצלחה רבה בתפקידך החדש. אנחנו מחכות לעבודה משותפת. כעת אברך קרינה רובינשטיין, מנהלת פיתוח עסקי ברשות החדשנות, וכמו שכבר אמרנו, שותפתנו לארגון האירוע הזה. תודה מיכל, ובוקר טוב לכולם, תודה גם לשרון על ההזדמנות הזאת. חשוב ביותר, אני אעשה את זה ממש קצר, רשות החדשנות רואה בקידום יזמות נשים, אחד מהאתגרים החשובים שאנחנו עוסקים בהם, ומאוד מעוניינת לקדם, עושה הרבה מאוד פעולות בשנים האחרונות, לעשות את זה בצורה יזומה ואינטנסיבית. למרות כל המאמצים האלה, המחט, לפחות מבחינת השטח, לא זזה בקבועים שאנחנו רצינו לראות, או במספרים שרצינו לראות. אנחנו עכשיו בעיצומו של תהליך אסטרטגי לגבש הלאה את המתווה הבא ואת הצעדים הבאים שנעשה כדי להעלות בכל זאת את המספרים. קשה לפיצוח למרות כל מה שנאמר פה מה בדיוק החסמים, אבל נשמח לשמוע אחרי או ללמוד תוך כדי השעה הזאת מתובנות של אחרים ולראות אולי איך אנחנו יכולים לאמץ את זה פה מקומית. עדיין 51% מהאוכלוסייה הנשים לא מתבטא לצערנו במיזמים ובשיתופים משותפים בתוך תעשיית ההייטק.
אז אנחנו שמחים על המעמד הזה, תודה על השותפות, ומאחלים לכולם וובינר מוצלח, ושנוכל להתקדם ולראות יותר ויותר נשים עם מיזמים מוצלחים בתעשייה. יום שמח לכולם, תודה. נהדר, תודה רבה קרינה. אנחנו נתחיל את הדיון עכשיו בהצגת החסמים העומדים בדרכם של נשים יזמיות טכנולוגיות. ראשונה תציג ענת גרינלנד, סמנכלית אסטרטגיה בסטארט-אפ ניישן סנטרל. לפני הצטרפותה לסטארט-אפ ניישן סנטרל, ענת הייתה ראשת המחלקה המשפטית בהראל ביטוח פיננסים, שם היא הובילה היבטים משפטיים ואסטרטגיים מורכבים של החטיבה. ענת היא יזמית חברתית והיא הובילה מספר פרויקטים חינוכיים ברחבי הארץ. היא בעלה תואר ראשון ושני במשפטים ותואר שני בניהול מאוניברסיטת תל אביב. ענת, אנחנו סקרניות לשמוע ממך על סקר נשים בהייטק 2020, אתגרים והזדמנויות להעלאת מספר הנשים בהייטק, שנערך בשיתוף עם בל אורפז, מייסדת אישה בהייטק. ענת, הבמה שלך. אז תודה רבה ובוקר טוב, אני ברשותכן אשתף מסך ואנחנו מיד נתחיל. אז בוקר טוב לכולן, אני ענת גרינלנד ואני מאוד שמחה להיות כאן, תודה על ההזדמנות להציג ולשתף מחשבות ותובנות. סקייל-אפ, אני סמנכ"ל אסטרטגיה בסקייל-אפ שזה ארגון בת של סטארט-אפ ניישן סנטרל, ובשנים האחרונות יש לנו הרבה מאוד ניסיון בעבודה השוטפת שיש לנו יחד עם VPR&D ו-VPHR בעולמות ההייטק, באקוסיסטם על המגוון הרחב שלו, מסטארט-אפים דרך חברות צמיחה ועד MNCs. התובנות שלנו סביב המהלכים של כניסת אנשים להייטק ובעיקר של נשים להייטק, לימדו אותנו שיש כל מיני חסמים ואתגרים שאם נדע לחשוב בצורה קצת מאתגרת וקצת שונה, נוכל לתת להם פתרונות. בשנה האחרונה פרסמנו יחד עם ענבל אורפז מאישה בהייטק, איזשהו סקר שבדק ויבחן מהם החסמים המרכזיים שאנחנו מזהים בכניסה של נשים להייטק, ובעיקר על בסיס התובנות שלנו מהעבודה השוטפת עם חברות ההייטק, ובעיקר עם גופים שמגייסים בסופו של דבר לעמדות מג'וניורים ועד עמדות מפתח, איפה אנחנו יכולים לעשות דברים אחרת? איך אנחנו יכולים לקחת את החסמים ולייצר מהלכים שמובילים טוב יותר לשיתוף נשים בהייטק? בדקות הקרובות שיש לנו ביחד, בחרתי להתמקד בלהציג את החסמים העיקריים, ולהציע את הפתרונות לפי הפילרים השונים שאפיינו או קטלגנו את אותם חסמים. מתוך הבנה שמהוובינר הזה אנחנו רוצים ויכולים לצאת גם עם כלים מאוד מאוד פרקטיים, איך לשנות את הדברים ואיך לקחת אותם מהר וטוב קדימה. אז נקפוץ לתוך המים. כמו שאתם רואים בשקף שלפניכם, המספרים כאן משקפים הבנה או תחושה סובייקטיבית או אובייקטיבית, תלוי איך מסתכלים על זה, של מה הם אותם חסמים שמונעים או מאתגרים את כניסת אנשים להייטק בישראל. הייטק, שוב, אני מדברת במובן הרחב, מתוך הסתכלות של תפקידים מעולם הג'וניורים וקדימה, מסטארט-אפים ועד MNCs. אם אנחנו נסתכל על המספרים השונים, שאני לא אקריא אותם, הם ברורים לעין, נדמה לי שאפשר לאפיין אותם בשלוש קטגוריות מרכזיות. הקטגוריה הראשונה זה בעצם בניית החלום. איך אנחנו יודעים לייצר את הרצון ואת הדרייב אצל נשים להיכנס לעולם ההייטק? איך אנחנו יכולים לגרום להם לרצות להיות חלק באותו עולם מופלא, משוגע, מאתגר, מרתק שאנחנו רוצים שהם יהיו חלק ממנו. הפילר השני הוא, once הם כבר בנו את החלום, איך הם מגיעות לתוך עולם הגיוס? אנחנו מבינים שאחד האתגרים המרכזיים ביותר הוא לגייס נשים להייטק. קודם כל למצוא את הנשים המתאימות ואחר כך להעביר אותן תהליך גיוס שיוביל להשמה איכותית עבורן ועבור המעסיק. והפילר השלישי, once יש להם חלום, הם עברו את תהליך המיון והגיוס, איך אנחנו מייצרים תאום ציפיות וניהול משא ומתן פורה ובריא בין אותן נשים לבין אותן מעסיקים פוטנציאליים. התובנות שאני אציג כאן ובעיקר הפתרונות שאנחנו רוצים להמליץ על איך להתמודד עם אותם חסמים, הם פתרונות שבאים מתוך הניסיון שלנו בשנים האחרונות בעבודה מאוד מאוד אינטנסיבית וצמודה, והם נכונים למעסיקים וגם ליזמים
שבאים לא מחברה גדולה. בעצם יש כאן איזשהו מהלך שצריך לעשות אותו באופן שמשתף את כל מי שחי בתוך האקוסיסטם הזה. וזה גם, אני חושבת, המסר המרכזי שלנו. כולנו יכולים לקחת חלק בתהליך של השינוי, יש לנו משימות שונות באותו תהליך. ברשותכם, מכיוון שהמחקר הוא מאוד ארוך ומשמעותי, צמצמנו ודייקנו את זה לתובנות שאפשר לקחת מחר בבוקר, ומתוך שלושת הפילרים שדיברנו עליהם, אני רוצה להתמקד בפילר הראשון, שהוא בעצם כל מה שקשור בתהליך הגיוס והמיון. למה זה ה-low-hanging fruit? כאן קל לקחת בעצם את התובנות וליישם אותן כבר מחר בבוקר. אז אם אנחנו בעצם מסתכלים על הפילר המרכזי הזה, כמובן אני אדבר גם על שני הפילרים האחרים מאוחר יותר, אנחנו חילקנו את ההמלצות שלנו למעסיקים ולעובדות ולמועמדות. שוב, צריך להיות כאן עבודה משותפת של כולם, אבל לכל אחד צריכה להיות האחריות לנהל את המהלך הזה מהצד שלו באופן המיטבי. מעסיקים. מועמדות צריכות להיות ברשתות החברתיות, מועמדות נמצאות בעיקר ברשתות החברתיות, החיפושים הסטנדרטיים של למצוא רק דרך העברת קורות חיים בהקשרים כאלה ואחרים, זה לא מספיק. ה-reach out צריך להיות גם שם, תוך ניסוח מודעות שמשנות את התודעה, לא רק פנייה שבלשון גברית או מסממנים שמופיינים יותר לסקטור מסוים, אלא יותר גנרי ויותר אפילינג לאותן נשים שאתם מחפשים כמועמדות. בשלב המיון, ההמלצה הבאה שלנו, בשלב המיון לשלב נשים מעמדות מפתח טכנולוגיות שיהיו חלק מתהליך המיון, שמכירות את העולם, את החסמים של כניסת נשים, שידעו לסייע בסופט סקילס ובתהליכים המובנים מסביב של כניסת נשים לתהליך המיון ברגל ימין. ובסופו של דבר לתת סוג של משוב לאותן מועמדת אם היא לא עברה, כדי לחזק את מה שנדרש בסוף ברעיונות הבאים. בהקשר הזה ברור לנו שזה לא יכול להיות משהו סוסטיינבילי או סקיילבילי, אבל כן לייצר איזשהו מהלך שמאפשר, לפחות בחלק מהמקרים, לייצר כניסה אפקטיבית בפעם הבאה לאותה מועמדת. קופצת להמלצות לעובדות ולמועמדות. אם דיברנו על זה שנשים בעיקר מחפשות או ניתן למצוא את החיפושים שלהם ברשתות חברתיות, הן מהצד שלהן נדרשות להגדיל את המערכת ולייצר את בעצמן את ההזדמנויות, לחפש לא רק ברשתות החברתיות, להרחיב את מעגל הנטוורקינג שלהם. נכון שיש הרבה מאוד אנשים שנמצאים בתעשייה, אבל לדעת למצוא את האנשים הנכונים, לדבר איתם ולזהות דרכם הזדמנויות, לא רק באותם מעגלים סטנדרטיים וקרובים שהם אזור הנוחות שלהם. ובהקשר הזה, הטיפ אולי המרכזי לאותן בנות, בהקשר של גיוס, זה להגיע לרעיון אחרי שעשית רעיון דמה, לבקש מקולגה, מחברה, גבר או אישה, שיאמנו אתכם בתהליך הזה, כדי לוודא שאתם מגיעות מוכנות ומנוסות. אני רצה קדימה. ענת, יש עוד דקה. אוקיי, אז אני רק אגיד שבפילר הבא שאנחנו יכולים להתייחס אליו, זה העניין של איך באים למסע ומתן. גם כאן המעסיקים צריכים לייצר איזשהו טריינינג למי שנמצא בתוך העולם הזה, כי החסם המרכזי הוא כשל בתקשורת. מועמדים באים עם סט ציפיות, מועמדות באות עם סט ציפיות מסוים, מעסיקים באים עם סט ציפיות יותר, צריך לבצע איזושהי הכנה, גם האנשים שמועמדות צריכות לבצע איזושהי הכנה, וגם המעסיקים, אם ללמוד את השוק ואם ללמוד את השפה, כדי לייצר שיח פורה. והדבר האחרון שאיתו אני אסיים, זה איך אנחנו בעצם חוזרים לבנות את החלום של אותן נשים. זה אותם הדברים שכולנו כבר מכירים, לייצר רול מודלינג, להיכנס לעולם החשיפה של נשים, לנשים צעירות, איך הן יכולות להיות חלק, לתת להן את החלום, לעזור להן לבנות אותו, ומהצד השני, אצל נשים שמגיעות לשוק העבודה, להגשים את החלום, לייצר נטוורקינג כזה שמאפשר לכן לחלום ובגדול, ולייצר את התהליכים בצורה היברידית, שאתם לא רק מסתכלות מזווית שאתם נמצאות באזור הנוחות שלכן, אלא לצאת ממנו. אז תודה רבה על ההזדמנות, וכמובן את הסקר עצמו, ניתן למצוא את המאמר המלא אצלנו באתר, ואני אשמח גם לענות על שאלות בהמשך, אם יהיו במייל או באמצעים אחרים. אז תודה רבה, מיכל. תודה רבה, ענת, ותודה רבה שעשיתם את הסקר הזה ושאתם מתעסקים בנושא הזה. אני שמחה להזמין עכשיו את דוקטור קרן ויינברג, מרצה בכירה בתחום יזמות וחדשנות במרכז האקדמי רופין. קרן היא חוקרת מוכרת ומוערכת הן באקדמיה והן בתעשייה, בעלת הישגים רבים לאורך קריירה ענפה, שמתמקדת בחדשנות ויזמות בסביבות גלובליות.
דוקטור ויינברג היא חברה פעילה בתוכנית המחקר ז'אנר מטעם פרויקט ג'נדרנט פלוס של הורייזון 2020, פרויקט שמשרד המדע והטכנולוגיה היה שותף בו ושהמועצה שלנו הייתה בעצם כוח מניע בהקמתו. במסגרת המחקר שנשמע עליו מיד נערכה השוואה בין 4 מדינות, ישראל, שוודיה, נורווגיה ואירלנד. המחקר מראה שלמרות מדיניות מקדמת שוויון שננקטת בחלק מהמדינות, כמו נורווגיה, שוודיה, שיעור הנשים היזמיות בכל 4 המדינות האלה הוא די דומה. אז קרן, הבמה שלך. טוב, בוקר טוב ותודה רבה שהזמנתם אותי לאירוע החגיגה הזאת. בהחלט את כבר הסברת הרבה ממה שאני אמרתי לדבר עליו, אבל אנחנו ננסה להבהיר מה אנחנו בעצם עושים. אני יוצאת 30 שנות תעשייה שהייתי בין היחידות במשוע ההנהלה בשנים הקודמות משנות ה-80, שלא היו הרבה נשים בחדרי הנהלה ובבורדים, לא בארץ ולא ברחבי העולם. לפני בערך 15-20 שנה הגעתי לאקדמיה, ועכשיו אני חוקרת את הנושא הזה שעליו אני עבדתי בו 30 שנה. אז זה מאוד מעניין לשלב את המעשי, כאילו מה קורה בשטח, עם התיאוריות ועם הרעיון, איך אנחנו עושים prescriptive research, מחקר שיכול לעזור לנו לשנות עובדות בשטח. אז כמו שנאמר על ידי מיכל, אני שותפה במחקר מאוד מעניין שקיבלנו כסף ממה שנקרא GenderNet Plus, שזה חלק מהורייזן 2020. אנחנו 12 חוקרים וחוקרות מ4 מדינות. מה שמעניין זה שהמחקר בעצם מבוסס על 6 work papers שאנחנו מנסים לראות בצורה אובייקטיבית מה קורה ב4 מדינות שאנחנו עליהן מסתכלים, לראות אם אנחנו יכולים ללמוד best practices, ואנחנו יכולים לנסות להמליץ לארגונים איך לשנות דברים. אז עצוב כשעשינו את ה-work paper הראשון לראות שישראל נמצאת ב-human development index ביחסית למדינות אחרות די נמוך. בצד השני אנחנו כן רואים שבישראל משקיעים לא מעט כסף ב-R&D, שזה בעצם בצד של איך אנחנו יכולים לראות את הקידום. הכסף נמצאת פה בישראל ואנחנו יכולים לראות שאפשר עליו לבסס שינויים. כמו שנאמר מקודם ממיכל, כשהסתכלנו על 4 מדינות האלו, הופתענו לראות שבאף אחד מהן אין משור נשים בהייטק יותר גדול מאחרים. צפינו אולי, זה חלק מהבעיה במחקר או באשליות של מחקר, לראות במקומות שאנחנו חושבים עליהם בתור יותר שוויונים, נורווגיה ושוודיה, ממדינות כמו ישראל ואירלנד, שהן מושפעות בו נגיד על דת או כל דבר אחר, הופתענו לראות שבעצם משור הנשים היא נמוכה בכולם. וגם אני אישית, זה עצוב לראות שזה דבר שאנחנו עדיין נלחמים בו, אפילו שאני הייתי חושבת שמשנות ה-80 שאני התחלתי בעולם ההייטק, שזה היה יכול להשתנות. אז המחקר הספציפית, או החלק של המחקר הספציפית שעליו אני מדברת, זה הייתה פשוט השוואה בין 4 מדינות, של כל 4 מדינות הן מדינות של הכנסה גבוהה, וה-World Bank רואה אותן בתור מדינות חשובות ומשפיעות. בין המדינות שעליו אנחנו השווינו, ישראל זה הכי קטן בגודל, אבל אנחנו די דומות בגודל מספר אנשים. כמובן נורווגיה ושוודיה הם הרבה יותר נזכות בתרומה מהממשלה בתור תמיכה למשפחה, תמיכה לחינוך ותמיכה לדברים אחרים שתומכים בעולם העסקים, ויש יותר שוויון בהכנסה מהמדינות האחרות. וכמובן ישראל מוכרת בתוך ארבעתם בתור הכי לא טוב, אני לא אגיד גרוע, אבל הכי לא טוב מבחינת טיפול במשפחות, ילדים, child care, ואנחנו נראים פחות טוב מאחרים. אנחנו רואים את עצמנו יחד עם שוודיה, הכי
גבוהים בתוך האינדיקטורים של חדשנות ויזמות, ואנחנו שנינו רואים את עצמנו בתור סטארט-אפ ניישנס מובחקים. אגן, שוודיה גם יחד איתנו נמצא במאוד גבוה בתוך המדדים של חדשנות, וכל ארבעת המדינות יש לנו אקוסיסטמים רחבים שמנסים לתמוך ביזמות, וכולנו, כל הארבעתנו, אנחנו בין המדינות הכי גבוהות ביכולות שיכולים להביא אותנו לשוויון, אם זה מה שאנחנו מחפשים. כל ארבעת המדינות עובדות במשור החדשנות ויזמות, כולנו, יש לנו ארגונים כמו הרשות החדשנות וארגונים אחרים שתומכים באקוסיסטם, תומכים באקוסיסטם כללית, לא בהכרח מיועד אך ורק לנשים. גם אנחנו נמצאים במצב שלכל אחד מאיתנו, לארבעת המדינות, יש פוליסים כאלו אחרים שתומכים בנשים. אנחנו מתחילים עכשיו את המחקר ממש לחקור מה יש בתוך התוכניות האלו, ומה עובד ומה לא עובד. אנחנו בדיוק בהתחלת סיום של ה-work paper השני, שמשווה בין התוכניות ומנסה לראות מה מוצלח ומה ה-best practices בכל אחד מהמדינות. מה שכן, מה שמעניין גם, זה שנורווגיה, שהיא כאילו נחשבת כמאוד מתקדמת, לפני כמה שנים, עשה ההכללה שבאים ואומרים, אנחנו לא עושים יותר תוכניות ששמים את הנשים במקום אחר מאחרים. אנחנו שוויונים, אנחנו לא צריכים להגיד את זה, אנחנו לא צריכים לשים על זה דגש. ולאט לאט הם מתחילים להבין שזה לא עבד להם. שההתעלמות מזאת של המגדר בעצם שם אותם מאחורה. ומתחילים לחשוב מחדש שהם חייבים כן לשים על זה בכל זאת דגש. So, אנחנו מתחילים לראות שיש gender specific, כאילו דברים שהם ספציפיים למגדר בהגדרות של המדינות השונות, ואנחנו ספציפית מסתכלים על חממות. החלטנו להסתכל על חממות כי זה היה הרגשה בהתחלת המחקר. סליחה, קרן, יש עוד דקה. בסדר גמור, זה השקף האחרון. אז אנחנו מתחילים לראות שיש לאן להגיע ולאן לשאוף להגיע, שעניין של ההשקעה היא סופר חשוב, ואנחנו חייבים לראות איך אנחנו יכולים לדאוג להשקעה ספציפית לנשים ולתת להם רגל קדימה. כי bottom line ממה שאנחנו רואים זה שזה לא שצריכים לשנות את הנשים, אני מאוד התחברתי למה שענת אמרה, אבל לא כל כך חייבים לשנות את הנשים כמו שחייבים לשים את ה-even playing field, לוודא שלנשים יש access באותה צורה או בצורה יותר טובה כי העולם היא לא שוויונית, אז אנחנו צריכים לתת leg up אולי לנשים. אז אנחנו כרגע מתחילים להסתכל על מה best practices, ולאט לאט אנחנו מסתכלים על ארבעה מדינות ויוצא עוד ארבעה, חמישה reports שמדברים על זה, ואנחנו גם נעשה workshop. אז אני אשים בתוך הצ'אט את האימייל שלי למישהו שרוצה להיות משותף או לקבל אינפורמציה או להשתתף איתנו בוורקשופים בהמשך. מה שכן, כל זה קרה באמצע הקורונה, אז אנחנו לא יכולים להתעלם מעניין הזה שהקורונה שינה קצת גם את צורת המחקר שלנו וגם את התוצאות. מה שכן, בהרבה מובנות אנחנו ראינו שבעצם הקורונה עזר לטכנולוגיה. ומבני שנשים הם בדרך כלל מנסים לשנות את העולם ולעשות אותו יותר טוב, זה עזר בכמה מקומות בעיקר לנשים. אז תודה רבה על המחשבה, ואני אשמח מאוד להיות איתכם בקשר בהמשך אם מישהו רוצה עוד אינפורמציה. תודה. מעולה, תודה רבה קרן, ואנחנו מחכות כבר לשמוע את הממצאים של השלבים הבאים במחקר, את ה-best practices, את דברים באמת שיעלו בהמשך. We will switch to English now in honor of our distinguished guest and panel of speakers.
after having presented the current research findings done by Startup Nation Central and Scale-Up Velocity and General, we shall look at strategies and approaches used by different countries to tackle these barriers and to further understand their causes. We are delighted to have here with us today speakers from the first line in the field, Dr. Tian Qiu, a member of parliament and the Victorian government's STEM education ambassador in Australia, Professor Martina Schraudner, the head of the Department for Gender and Diversity in Technology and Product Development at the Technical University of Berlin, and the head of Fraunhofer Center for Responsible Research and Innovation, Dr. Sofia Iverson, a gender and innovation expert working in Sweden's innovation agency, Vinova, and Ms. Khir Abdel Razek, program manager at the Israeli Innovation Authority. Since Khir is our first speaker, I will introduce her to you. So Khir Abdel Razek is a program manager at the Israeli Innovation Authority. She's responsible for developing programs aiming to answer the shortage of human capital for high tech, with a particular emphasis on women, the Arab and ultra-Orthodox populations. Prior to this role, Khir served for over 6 years as deputy CEO at Kav Mashveh, an NGO dedicated to integrating Arab academic professionals within the Israeli industry. Khir, we are eagerly awaiting your insights on the strategies taken by the Israeli Innovation Authority in advancing women entrepreneurs, and what lessons have you been learning from the ongoing programs? Thank you, Michal, and thank you, Sharon, for this wonderful event and cooperation. I would like to share with you sorry, but is anybody sharing now or using the share thing and didn't stop sharing? Or panelists? I would like to share with you a presentation, like a bit of information about the special financial terms that the Innovation Authority launched. We actually launched a a program dedicated for women entrepreneur, and we can see, I'm just trying to share something with you and it's not really working for me, but yes. We launched in 2019 a special preferential financing terms for women entrepreneurs who have at least 33% of shares for the company. We needed to make sure that they are the main, they have the main lead or main role in the company. And so far from our statistics, we know that only 13% of all applicants are from women entrepreneurs. The rest are men. And we also noticed that the approval rate is 50% of all approvals. This means also within the Israeli authority, we approve more men applicants because we get better applicants. It's a very competitive program and we get more applicants, men applicants, and we get better applicants from men, like better companies that apply for a grant. And we know this because because we see the refusal reasons, and I will relate to this when I talk about the reasons why we don't give grants to women entrepreneurs. So the objective of the authority, as Karina mentioned before, is to increase the number of women entrepreneurs and who are dealing with R&D and strengthening the success of these ventures.
Also, we want to see an increase of the number of applicants who applied for the Innovation Authority. And we want to increase also the number of projects that solve women's challenges. We know that femtech is one of them, and we know that women entrepreneurs, sometimes they establish a company that refers or try to solve a problem especially dedicated for women, women health, femtech, or even social social issues and challenges that can be solved by technology. So that why do we see less women in entrepreneurship? Why do women apply less for the Innovation Authority? Women have a narrower professional network of contacts and they use it less than men. Even if they know someone, they tend to not to use their contacts. They lack the confidence or they don't feel at ease asking for help. Women tend to take fewer risks. They like to be on the safe side, and sometimes they prefer to keep working for a high-tech company instead of establishing their own company. Women are less involved in managing companies, and therefore they don't have the skills or the exposure to deep technologies. So lower percentage of researchers in within the R&D positions, and therefore also their companies are less into deep technologies, and this might explain also the reasons why companies have low technological depth, and therefore they get refusals by the Innovation Authority when applying. They are rejected. So I would just like to say also about the positive side of like women, although we don't see much entrepreneurship within women, we know for a fact that women inside the academy are the number has doubled itself within the last decade. We see more women learning or taking getting into STEM STEM and computer science inside the academy. And inside the companies, it's a different story, because I think Sharon mentioned that there are a few women who are CTOs in high-tech company, and I would like to just say it's only 5% CTOs in high-tech company, while women take a lot, a role in HR, like 93% of women inside the company, high-tech companies work as HR, so, or in marketing or sales, but not in CTO positions. And that's a shame, because we are aware of the women potential, and we know that we didn't exploit it yet, and we are waiting to hear more how it's done in other countries, and we can also learn and try to apply it here in Israel. Thank you. Thank you, Khair, for your initiatives, for leading these programs, and for your presentation. After getting acquainted with what is done in Israel, we will look at initiatives in other countries. I would like now to introduce our next speaker, Dr. Tien Q. Dr. Tien Q is an Australian physicist and a highly appreciated politician. He has been a Labour Party member of the Victorian Legislative Council since 2018, representing the Southeastern Metropolitan Region. Dr. Q holds a PhD in theoretical physics and is particularly interested in policies for STEM, STEM education, multicultural affairs, and refugees and asylum seekers issues. Before handing the stage to Dr. Q, I would like to take the opportunity to thank the Israel, Australian, New Zealand, and Oceania Chamber of Commerce for introducing us to Dr. Q. Dr. Q, bearing in mind that Victoria has been positioned as the education state, what are the strategies and actions
taken to advance women and girls in STEM. I will share the presentation. Yes. Thank you, Dr. Sheila. It's a great honor to be here and participate in this very important event. But before I begin, in Australia, it's customary for us to acknowledge the traditional owner of the land from which a person is speaking from. And therefore, I would like to begin by acknowledging the people of the Kulin Nation, whose ancestor has been occupying this land for over 40,000 years. I pay respect to the elders, past, present, and emerging. I also like to acknowledge the Israeli Ministry of Science, who organized this very important webinar. And also a warm greetings to all the panelists, very eminent scientists and speakers. It's a great honor for me to speaking alongside you all. Government of Victoria also send their great greetings to all of you. Can you move to the next slide, please? Yep. Women is very half of the population. In Victoria in particular, we have 49%, give or take, but the workforce, only 17% of Victorian. It's not Australia, it's a typo, actually participate in the STEM workforce. So now I will talk about the education to the participation in STEM, including the entrepreneurship. The attraction and retention of girls and women in STEM start very, very early age, and it compound as progressing to more senior careers. So there is very low participation of women in STEM education, in STEM career, and also in STEM senior level at the leaders. The reason are both structural and cultural. There is, as we have heard, the gender bias, the stereotyping, and also we don't have that many role models, and also the limited access to flexible working arrangement, and the lack of a support network, mentors, career sponsor, and professional network, and so on. Can you move to the next one? Yep. So starting from the school level, the participation of the very young boys and girls start to deviate very about the middle school. And then when we have the children go into year 12, the women and the girls are very much underrepresented in information and communication technology, design technology subjects, and also in hard science subjects like physics and mathematics. And then it moved on to the higher education. The same thing happens again, particularly under representation of women in IT, engineering. That is not due to the attrition rate, because when we look at the enrollment and the graduation, there's quite high percentage of women who chose that path did get out of the system successfully. So there are more to that. And then moving on to academy and the industry, women are very much poorly represented, and particularly in the senior level, even in the area which are more traditionally women occupy, like biology or medical sciences. Because why? Because we have less working, flexible working condition, and particularly in the university system, very short-term contracts, people just live from grant to grant, and the pathway for promotion are quite restricted and gender biased. Can you move to the next one, please? Yeah. And the next one, yeah. Could I put my app so I can control it? Is it better? Is this okay? So I do it myself, is it right? Yeah, but you need to upload it from your computer. Yep, okay.
You see it? What happened on the screen? I don't see it. Yeah, it's just half of the presentation. It's kind of cut in the middle. Okay, what I do is yeah, this is great. Dr. Q, you've got like 3 more minutes, okay? Sorry, I didn't hear that well. You have about 3 more minutes. Yep, okay. I couldn't. Okay, so we and also the COVID also exacerbated existing gender equity, and that has been the case particularly against the women and the female participation in STEM. So we have many pathway and assistance and support from kindergarten to higher education. So we in Victoria, we have tech school as a center of excellence for STEM and many run specific program for girls. We also have center of excellence, STEM center excellence, which introduce science and arts together. And we also, education learning starts at home. So we have support for parents to ignite a thirst for knowledge and passion for STEM. And we also have Victorian Higher Education Tech Investment Fund to help various universities. So I just give some example, like Swinburne, we have some of the program that would help of the PhD and master scholarship in that program will be awarded to women. And also other university, namely Deakin University. We have also various program in the high tech, and a lot of that allocation are specifically reserved for women there, and also the University of Melbourne. Not just only that, we also have a legislation that to be affirmative, the so-called Gender Equality Act, that requires the public sector to report on and improve the gender equality in the workplace. And that is now enshrined in law. And also we do have many programs to support and promoting women in STEM, women fellowship, women and girls in STEM, MAP and digital, and also various funding to help women-led technology in startup. For example, Launch Big is another Victoria startup agency. We have many programs and to help the women leaders in entrepreneurs and also in startup arena. So now I just like to end. The world we're living and the job for this future is actually rooted in STEM. And in order to have a equitable, just and prosperous society, we need the full participation of all the population, namely, the half of the population, namely women, and we have to have make use of the full of the human capital. So we are aim to education from kinder to higher education, but also to collaboration and investment with industry partners, and also affirmative legislation for the public sector to improve the participation of women. Apart from that, we have to need engage the support of the wider society against the entrenched bias against the participation of women in the workforce, particularly in the STEM workforce. So I think my time is up here, so I just stop here. Thank you so much, Dr. Q. And we really want to take from your presentation is the ongoing education from kindergarten to academia, the investment, the collaboration and investment, and of course the legislation, which is so important too. So thank you so much for doing all that and for presenting it to us today. I would like now to introduce Professor Martina Schraudner, Head of Department of Gender and Diversity in Technology and Product Development in the Technical University of Berlin, and head of the Fraunhofer Center for Responsible Research and Innovation.
Professor Schraudner is a biologist and has been a member of the board of the German Academy of Science and Engineering since January 2018. She had been at the Technical University of Berlin since 2006, where she holds a full professorship for gender and diversity in technology and product development. Similar to our experience, Professor Schraudner observed the underrepresentation of women entrepreneurs in STEM and has conducted a very interesting research on the gender differences underlying the motivation to become a tech entrepreneur. Martina, we're looking forward to hear from you what you've learned from the recent research and what recommendations can you share with us? Thank you for that kind introduction. And I think I can really underline quite a lot of the points from Dr. Kyo and also from Karen. So would you start the presentation, please, Michael? Yes, sure. Great. Okay, what do we need to do here? You can simply move to the next slide. So what you see here is as brighter shining, as more inventors are in that country. And I think Israel is also shining quite bright here. It's a worldwide picture. And when you have a look on the next slide, you see here in blue, all that regions where you have quite a lot of male inventors and the percentage of, percentage of women is up to 30% when the region is shining in green. So this makes clear that there are regions where are much more women among the inventors, among the patent holders. This was the measure which was used here. So there should be a chance to have more women among inventors, also in tech, also in STEM fields. And on the next picture, these are results from a literature survey. We found that the innovation context of female and male startups does not differ. So when we are looking in the direction of STEM fields, they are both using technology which is up to date and so on. And when you have a deeper look on the success, you see that women-owned technology companies have have a lower insolvency rate. And also female success rates in capital intensive companies are equal or even higher. These are results from studies from around 2010 to 2015, but I'm absolutely sure this is going on because you see this in several studies which are ongoing at the moment. Where you really can see a difference is in the strategy, which is used by women leading a startup. They much more often address social problems with their startups. This was mentioned already in the Israeli context. And I think looking in the direction of sustainability, the Green Deal of the European Commission and so on, this is becoming more and more important. And they also more often pursue slow business growth to secure jobs. And I think this is an advantage also. You can say they are risk averse for sure. But on the other hand, this may be a reason for this slower but ongoing growth when women are leading the company. This was the reason why we were looking in a survey, and this is now on the next slide.
about or we want to learn more about the motivation of men and women founding a startup. So we asked using qualitative interviews 40 founders, 20 women, 20 men in their age ranging from 30 to 39, 45, something like that, and mainly in the academic surrounding. And what we found that the push motives were really different. So on the one hand, we found this dissatisfaction about research utilization, which were much more often mentioned by women, and the working conditions were the reason why men had the idea they should start a company. We also asked for the pull motives, and here this idealistic, we want to make the world a better place, fitting quite well to sustainability again, which was much more often in the answers of women, and this desire to benefit from their own research, which was much more often mentioned by men. And this different motives was our starting point for thinking about how can we integrate this different motives, this different motivation in our system. And on the next slide, you see in an overview, we have this national layer. We have this also very low amount of women in MINT, as we call it in German, in STEM. We have this national context, but embedded here, we have the organizations, university, research performing organizations, and our national culture of transfer, that's for sure. We have this individual different motivations, and we have to address these motivations with our funding guidelines and structures. So on the one hand, all this financing systems, the grant giving systems, and also the strategies within the research organizations were our addressing point. For the next, and you see it here on the next slide, for our starting points, strengthening the culture of knowledge transfer. And I think what is really important is to think about a broader communication. It's allowed to grow a little bit slower. It's allowed to be a little bit more risk averse. It's more or less a wording. And I think you shouldn't try to explain women to behave in the other way, but it's necessary to allow both ways to act and both ways of motivations really to start up. So we have these 2 points. We want to address proactively and promote heterogeneous startup motives and ideas on the one hand, and we also are seeking for ways to define social innovations as a starting point for research, mainly in the field of sustainability, mainly with addressing the Green Deal. And this is something which is ongoing at the moment. And I hope I can give you first data for that, especially for the Berlin context within the next year. So I want to stop here and thank you for your attention. Thank you so much. Now I have technical issues. Sorry. Yes, thank you so much, Martina. And it's important to really see how you've integrated the motivation, the different motivation between men and women, and the and the future initiatives that you are going to support and to promote. I think this is very important, and it also refers to what Sophia Iverson, Dr. Sophia Iverson, will now present to us.
Dr. Sofia Iverson is from Vinnova, Sweden. She serves as gender and innovation expert at Vinnova, which is the Swedish government agency working under the Ministry of Enterprise, Energy and Communications. Vinnova's mission is to promote sustainable growth by improving the conditions for innovations as well as funding needs-driven research. Dr. Iverson has worked in Vinnova since 2013. She leads Vinnova's program, Gender and Diversity for Innovation, and the strategic project, Artificial Intelligence for Gender Equality. She's also responsible for implementing gender mainstreaming at Vinnova. Sophia, the stage is yours. Thank you. Thank you very much for the invitation and the interesting presentations. I would like to start to say that we work both with gender mainstreaming all of our programs, which means that we are looking at some of the things that the previous presenters have mentioned, like the underrepresentation of applicants in our programs targeting startups and entrepreneurship. We monitor and follow up if there are some biases in our own evaluations. So we are working very ambitiously with gender mainstreaming like Norway, but we are also having strategic initiatives and experiments to try to tackle the gender equality challenges that we see in different fields within the innovation system. But today I will present one of these strategic initiatives. Like you already heard, also in Sweden, which is a country ranking high in gender equality indexes, the underrepresentation of women specifically in STEM education and in tech entrepreneurship is evident. And what we wanted to do was to challenge where we think that innovations are made and where branches and industries that have innovative potential, and also who are the innovations and where can tech take place. And we wanted, in order to increase the number of women in entrepreneurship and in tech, we think that we have to look before they even, when they are young, as several of the presenter mentioned, when they are young and before they even start to consider a startup as an alternative to their everyday living. So we wanted to experiment on something that we call Innovate Passion, because we found that in addition to being more interested in social entrepreneurship and doing good, we also found that women and young girls have their passions and interest in specific fields. And we wanted to take tech and tech experts into that field. So in 2017, we launched the initiative Innovate Passion, which is a change in mindset, where instead of trying to attract or interest girls into the areas of technology that exists today, we want to let the young girls, women's passion be the drivers for creating new tech areas. So what we did, we financed Innovate Passion events in different regions in Sweden. And these Innovate Passion events, they gathered girls and tech experts in hackathons where the girls' passions, like equestrian sports, fashion, blogging, drama, arts, were in the center. And from there, hundreds of innovative solutions were created. And it was a bit like the Eurovision Song Contest with regional contests. So
each regional event, they selected three winners, which they sent to the final event in Stockholm. And there in the final event, three winners, they received further coaching and funding to complete their innovation and to build their own companies, just for trying to build the companies. It wasn't, the idea wasn't that it would last, but they would get the experience from creating tech solutions from their own interests and problems that they found in their passionate fields, and then having the experience of building their companies from that. And we could see that a lot of specific tech fields were created from these Innovate Passion events. And especially horse tech was the new community that is still growing very much in Sweden. And many young girls and women, they are started to build their own tech solutions within the horse tech community. And the working model for Innovate Passion concept, that is putting girls' passion in the forefront of tech and innovation, was some activities at the University of Gothenburg, from doing research where you have a combination of equestrian sports, physics, and technology. It showed the possibility of attracting the interest of new groups into unexpected fields. So there was a new course started there called the Equestrian Sports and Physics. And it was launched, and it was a combination of equestrian sports and technology and physics. And it attracted students, of which the majority were women. And here in this course, all of the tests and experiments in physics were made on horses. And this course attracted more than 200 women to study physics, and it had never happened before. So the evaluations from the Innovate Passion initiative showed an increased interest in tech by more than 100 girls that participated in these events. And some of them started their own tech companies during this period. And this was first and foremost an experiment to try to see if we could uncover the potential of new tech areas within female-dominated fields. But it was also an experiment in giving these young girls an experience from finding tech solutions within their passion, but also try to commercialize and start their own businesses on that passion and on that innovative solutions. So these are some of the successful strategic initiatives that we have been working with since a couple of years back. Thank you. Thank you so much, Sophia. On account of time, I will just address a few quick questions to our panelists. Sophia, we'll start with you. Can you please tell us, part of your job is gender mainstreaming at Vinnova in all projects. Can you kind of really quickly tell us what does it mean? Well, it means that we have, first of all, an assignment from the government to gender mainstream all our programs, everything that we do. So it means that we started several years ago of mapping the Swedish innovation system from a gender perspective to see where are the gender equality challenges, and then we try to tackle them. And the problems are different in different kind of programs. So we work with when a program is started, we work with the responsible person at Vinnova with this program. Who are you targeting? What do you want in terms of results? What do you see as a successful
application. And if, for example, we see that there are problems trying to attract women to apply, then we try to change maybe the way we write our calls, etc. So we follow the whole process, and every time when a program is launched, the program manager has to meet us to discuss how to work with this program from a gender perspective. And then we follow the program from start until end. That is what we do in general. And we see that some of the problems are actually external. It means that we don't get women to apply. But some of the problems are internal in terms of biases or how we evaluate innovation or how we look at a successful startup, etc. And then we try to change that. So different kind of activities depending on what kind of problem we identify. But if we try to generalize, what you're actually telling us is that you actually have a gender expert, which is you, and that you look at all programs from the gender perspective and not just, you know, having special programs for women, which is something that we can kind of take from your presentation. So thank you so much. Martina, my quick question to you is, you know, having your research and the, showing the difference in motivation, what are your recommendations to policymakers? I think criteria are really an important point, as my colleague from Renova mentioned already. I think this is something you have to rethink, and this deficit model of competences is something which is really a problem, I think. It's when more than 50% worldwide have another motivation to run a startup, then this is not a minority. Then you really have to think about what do you as an authority have to change to really involve all and everybody. I fully agree with Dr. Kieu, who said we have to include all and every competences around to go on. So for me, these are the most important starting points. Thank you, amazing. Dr. Kieu, can you kind of share with us really quickly, how does the legislation advance women or you know, whether it's working or not? Yes, thank you for the question. The legislation was the first in Australia, I believe, and was introduced March last year, 2020. And so it's still early, but it has been done in consultation and in research. And the legislation aim is to get a better representation and participation of women. And so from the point of view of the state government, we require the encouragement and the promotion of women in the public sector. And the evaluation and also the lesson are being collected, accumulated, and we will look into that. But it's just more than a year, and so far has been a very difficult year. As you know, Melbourne has been the world's longest lockdown state. So, but hopefully we will be coming out soon with the vaccination rate coming very high in my state. Of Victoria, we are reaching 70-80% and more for the age group above 16 plus. So nevertheless, we still have yet to get the evidence because of the situation, but before introducing that legislation, we have already have a lot of research and also consultation. And so with the positive and also with the encouragement of the evidence have in front of us at that time. So I hope to be able to report to you not very long to go. Amazing. So we actually have, what we're taking from all of you today is legislation, programs from, you know, from kindergarten onwards, looking at different motivations,
involving gender experts in the thinking and you know, Khair, to you, what are the next steps for us here in Israel in your vision? Actually, we are in the middle of a strategic plan. We are trying to see what can be done, not only financial support, but maybe other, because we notice that women who apply sometimes also they lack the business, let's say, skills, or they're not savvy in recruiting or reaching funds, or how to present to funds. And in this, although the Innovation Authority, our main role is to give financial support, we are thinking that we need to also include programs, maybe mentoring, maybe a special accelerator for women that is supported by the Innovation Authority. We already had one round table with leading women in high tech and leading entrepreneurs and women who are in the, working for supporting women entrepreneurs. And we are thinking with all people involved how to make this work and how to improve our programs for women, because we understand that we're not, what we're doing is good, but not enough. So yes, and we are, I was happy to see what is done abroad, and I would like very much to get the presentation from all of you so we can also add to our knowledge and like the tools that we are developing. So yes, thank you. Thank you, Khair, and thank you for all our panelists. And I would like to hand over now to Dr. Sharon Rashi Elkeles, the chairperson of the Council for the Advancement of Women in Science and Technology, for a few words. Thank you, Michal. So, wow, that was amazing. I wish to thank again all the speakers that agreed to join us today and share their knowledge and insight with us. It is highly appreciated, and we surely not take this for granted. And I'm sure all of us in the audience agree with me that your presentation and words of wisdom were very interesting, and we gained a lot from your vast knowledge and experience. I truly hope that you will be part of our future efforts in the field. And this is, as I said before, a beginning of a wonderful friendship. A special thank you goes to you, Dr. Michal Sela, that not only served as our devoted moderator, but helped together with Eti Vidavsky from our industry committee to plan the webinar and recruit the speakers. Thank you so much, Michal and Eti. Finally, I would like to thank my team from the council that helped to organize and publish the event, Dr. Shlomit Lir, Rivka Barzeev Kujman, and Amit Segal, as well as to our partner from the Israeli Innovation Authority, Khair Abdel Razik. Thank you very much. And before saying goodbye, I wish to update you all that this webinar was only the first move from a series of events and actions that we plan to do in order to boost the doing in the field and eventually empower more women to become technological entrepreneurs. We are planning an entire conference that will tackle this issue, probably late January 2022. And I invite you all to stay tuned to our social media where we are going to publish all the details. So thank you again for spending the last hour with us, and have a great rest of the day. Bye.